ברוכים הבאים לקצת פלאפי ברד מפאקר. כן, היום אנחנו נתעצבן קצת עם המשחק הכי מעצבן בעולם, פלאפי ברד. טוב, בואו נתחיל. האמת היא זה טקסט שאני מצלם, זה אייפון ולא תמיד ההקלטות יוצאים הכי טובים. פאק! הכי טוב בעולם. המשחק הזה גורם לך לצעוק למרות שאני הגרון שלי כואב בטירוף. נראית הייתי יכול להראות לכם כמה אני מעוצבן עכשיו. Fuck this shit! נו באמת, אני היצור הכי גרוע אי פעם בפלאפי ברד. אוקיי, לפני שמתחילים כל השאלות, איך הצלחת לעזאזל להוריד פלאפי ברד? מחקו את זה לפני, לא יודע, אתם בטח תחשבו שנה, שבוע, יומיים. טוב, אני חושבת אחרי יומיים, כי אני אצלם את זה אחרי יומיים, שמחקו את זה, כי זה מתסכל, ואנשים מתעצבנים מזה. בואו נגיד לכם דבר אחד. אתם יכולים לראות את זה מאפקייק. כן, מאפקייק. אפקייק, אם אתם רוצים, תכתבו בתגובות למטה, אני אעלה מדריך איך להוריד פלאפי ברד, ונו באמת, בחינם. כמובן אתם צריכים לפרוץ. אם אתם רוצים, אני יכול גם ללמד אתכם איך לפרוץ, זה לא בעיה. כן, זה לא בעיה, אני Evision כל פאק. כל איך קוראים לזה? נו, שכחתי איך קוראים לזה. כל הגרסאות מ-Evision. אני אעלה פרק שבו אני אפרוץ את האייפוד שלי, כי אני אפרוץ. אין, לפני שצילמתי שיחקתי בזה, הגעתי ל7, אבל הבייביסיטר שלי כאן שיחקה והגיעה ל9 כמו שאתם רואים, שזה עצבן אותי, ואני הגעתי ל7 אחרי שהיא שיחקה לי. טוב, אם שעוד 3 ניסיונות לא הולך לי טובים, אני מפסיק את ההקלטה, מעלה את זה, והולך לחשוב מה לעזאזל עובר עם החיים שלי. לא! 2 ניסיונות. אני אעלה אולי פרק כזה יומי. לא! ניסיון אחד ונשבע לכם אני עף מכאן. אם יש קטעים שבו הקול שלי לא נשמע בכלל, זה אייפון, fuck's sake. זה אייפון, זה קורה לפעמים. טוב, פעם אחרונה וזהו. טוב. חבר'ה, אני מצטער וחטפתי רייג'ים. להתראות.